אז אנחנו כאן באולפן המדהים של סמסונג, מאמי, ויש פה אורח מיוחד, בנזיני! מה קורה, בן? מה נשמע? זהו? אתה יודע למה באת? יואב, תספר לו מה אנחנו הולכים לעשות לו אז היום. אז מאמי, אתה יודע מה אני מחזיק ביד שלי? אני אנחש ואומר שזה הסמסונג האישי של בן זיני, ואנחנו הולכים להיכנס לו היום לסמסונג! סמסונג, אנחנו נראה את כל הדברים הכי סודיים, ואת כל החיפושים האחרונים והתמונות הכי מביכות. מאמי, אני מפחד, אני נורא מפחד. אתה מפחד, אתה מפחד! אבל יואב, לפני שאתה נכנס לו לגלריה, אני אהיה תה, ואתה תהיה בן, ואנחנו ננסה לשיר את השיר שלהם. אני קורא לך תה. לא טוב? לא, מאמי, בן לא שר ככה. בוא נראה, בן, מה הדבר האחרון ששלחת בוואטסאפ? אז כמובן שזה לתי. איפה את? יש לנו לנסוע. הוא אמר לנסוע, אין נון. אומרים לנסוע. מה קורה בעברית שלך? אומרים לנסוע. לנסוע. לא לנסוע. איפה את? יש לנו לנסוע, להחזיר את התלבושות למחסנים. תבוא לאסוף אותי מבית ספר ונתחיל את היום. לא, יותר גבוה, מאמי. היא שרה יותר גבוה. תבוא לאסוף אותי מבית ספר ונתחיל את היום. עוד חצי שעה. תבוא, תצא. לא, תצא, היא פוקדת עליו. תצא! אוקיי, ביי. מה ביי, דביל? ביי, אני בנהיגה. טוב. מאמי, כמה אתה בקשר עם אמא שלך? קשר טוב. רגע, מאמי, אבל פייסטיים. איך קוראים לה? עינב. עינב. את לא מבינה, בן חזר מניתוח. היא נתקעה לבפרצות. היא שמה אותך על... אומייגאד, היא נתקעה לך, בן. בפרצות. חיפשת H-U-Y-H-U-C. שמה זה בעברית? יוטיוב. זה האנשים האלה שמחפשים כאילו דברים בטעות באנגלית? לא, זה יוטיוב, זה אומר יוטיוב. H-U... כמה פעמים ביום אתה בודק את היוטיוב שלך, את הצפיות? אין, ספור, לא יכול לספור. אני רוצה, מאמי, הכי מעניין אותי להיכנס לו לאינסטגרם, וקודם כל אני רוצה עכשיו לעלות תמונה לאינסטגרם של בן, כי יש לנו הזדמנות. אני חייב לעלות את העוקבים שלי. אני לא מסכים. זה לא בפורמט, זה לא בפורמט. מאמי, לא, לא, חבר צינור, תגידו לו. לא, מאמי, עד שיש לנו טלפון של בן זיני עם מיליון לייקים ומיליון תגובות, זה רשום לי בחוזה. אז אם זה שניכם, אז לסטורי. טוב. יאהו! חברים, ליואב יש רק 10.2 אלף עוקבים, אז תעקבו אחריו, כי לי יש כבר מלא מלא עוקבים וליואב אין. טוב, אז מאמי, הדבר הבא, אנחנו יכולים לחטט לו בוואטסאפ קצת ולרשום מילים שאנחנו מאוד מאוד אוהבים כדי לראות איפה הם ככה נכנסות לו בשיחות אישיות בוואטסאפ. אז לי יש מילה מאוד חשובה, סליחה. אז אני רשמתי סליחה, ונפתח לי פה שיחה עם דולב דודה. את בטח לא תייחסי לזה חשיבות, אבל אני באמת מתכוון למה שאני אומר. לא לכל אחד יש דודה כמוך שנותן בלי אינטרס לקבל חזרה. היית תותחית והצלת אותנו, אני יודע שהצבנתי אותך, אז סליחה, כי לפעמים אני לא שם לב. היינו בצילומים בפריז לקליפ החדש שלי ושל טיילור. היא הייתה מאפרת שיער, היא מאפרת והיא עושה שיער. וככה נוצר איזה ריב בחדר ביני לבין טי. והיא התערבה, היא אמרה, טוב, מה אתה צועק או משהו כזה? אז אמרתי לה, אל תתערבי! אז היא ממש התעצבנה ויצאה בוכה מהחדר, ירדה למטה, אכלה איזה בפיצריה. מה עשתה? אכלה, ירדה למטה לאכול באיזה פיצריה, ראיתי איך זה בסטורי, לא יודע למה הכנסת. פיצריה, אוכל. כאילו, עקבת אחריה, לראות איפה. ואמרתי, טוב, אני אכתוב לו את ההודעה הזאת. היא חסמה אותי מהוואטסאפ אחרי ההודעה, דרך אגב. באמת? פתחה את החסימה לפני, יומיים בערך. פעם באה, לא רבים עם הדודה. יש פה תה, אהבת חיי כל החיים, נכון? תה שואלת, על מה לבקש סליחה בדיוק. או... אז כל פעם שיש ריב מסוים, אז תמיד אמא שלי אומרת, איזה תינוק אתה, תראה את טיילור, קטנה לך בשש שנים והיא כזאת בוגרת. ואני כל הזמן מרגיש מטיילור שהיא מתייפייפת לידה, היא אומרת מה שאמא שלי רוצה לשמוע כדי שהיא תצא בוגרת ואני אצא תינוק. אז כתבתי לה, על מה בדיוק, על מי את עושה פה רושם, שאת כאילו תצאי בוגרת בפני אמא שלי. טוב, כיוצר תוכן, איך הסמסונג הזה משמש אותך? מצלמה טובה. לפעמים כשאני נגיד בלי מחשב לידי ואני חייב לערוך סרטון ולהעלות אותו, אני גם עורך דרכו. בוא נחפש תמונה הורסת של בן וטיילור. רגע, יואב, אל תסתכל לבד. רגע, אני רוצה לראות, אני רואה משהו עם בלונדינית אחרת. או, מצא לי תמונה עם בלונדינית אחרת שהיא לא טיילור. אין שום בלונדינית אחרת בטלפון חוץ ממני. החיים שלנו! רגע, אותה את מכירה? מי זאת? אתם ידעתם על זה? אתה ידעת על זה שבעה? אני לא ידעתי, לא. טוב, מאי, בוא נעשה סלפי. עד כאן נכנסים לסמסונג של בן זיני! ותודה רבה לטיילור המדהימה שהתארחה כאן היום ולבן הנסיך! לעוד סרטונים כנסו לסמסונג ישראל, אל תשכחו לעשות סאב ולהירשם לערוץ! ותעשו גם לייקים ותגובות! ביוש! כמו באגדות! תעשו לייקים. ותגובות. ותגובות. מאמי, אמרנו ביוש אחרי זה. כמו באגדה. לא, לא עכשיו!